אהלן, בוקר טוב, ערב טוב, לילה טוב, וברוכים הבאים לעוד פרק, מספר 67, מספר שאני אוהב, של הופעה מהגיהנום, ונמצאת איתי כמובן בקונטרול, תמר. היי, ערב טוב, מה המצב, אורי? בסדר, בסדר גמור, הכל בסדר, הכל טוב, תחילת אוגוסט, נחמד לנו. איך את מסתדרת עם החום? אני ילידת אוגוסט, אז אין לי ברירה. וואלה. יש לי מולדת עוד 4 ימים, כן. די, מזל טובוש. תודה רבה. אני אהיה יותר צעירה ממה שהייתי. בטוח, ככה זה עובד. כן. כמו בנג'מין... בטן. בטן. בארדן. יו, אחד הסרטים, אה? כן, אה? מדהים. כן. חלום חיי. טוב, מי שרואה אותנו ביוטיוב ומי ששומע אותנו בסטרימינג, אנחנו כאן באולפן ג'ניס כמובן, אולפן הבית שלנו, שמשלב מגוון שירותי מוזיקה וסאונד לאומנים ומוזיקאים בכלל, גם פודקאסטים. ועם השנים הפך לחלל מוזיקה אלמותי, שבו נגנו אומנים שונים מישראל ומחול, והמקום בבעלותה כמובן של תמר, שהיא טכנאית סאונד ומפיקה מוזיקלית מעולה ומנהלת את המקום. והמקום הזה הוא באמת, אני אומר לכם חברים, אתם תבואו לפה ולא תתחרטו, יש כאן כל מה שלהקה, פודקאסטר, מוזיקאי, אומן, whatever you are צריך, כולל ציוד בשפע, מטבחון נחמד, מלא ספות, חדר קונטרול מגניב, וזה בדרום תל אביב, ויש פה מלא חנייה, אז זה כיף, לא צריך לחפש חנייה יותר מדי. אז כן, אז זה ג'ניס, תרו קשר עם תמר, אם אתם רוצים לבוא לפה. ואנחנו היום עם פרק מאוד שווה. כמו שאתם רואים, אני לבד, אתם שומעים אותי, אתם לא שומעים את סלגניק. האפס הזה, הוא לא, לא מגיע היום כי הוא טס לחול, והוא מפחד להידבק בקורונה. אני? למה שאני אדביק אותו בקורונה? תגידי לי, תמר. אני נראה כמו אחד שמדביק. לא, מה פתאום? אני חושבת שאני יכולה להדביק אותו בקורונה. וואלה, חבל שלא בא באמת. כן, אני חושבת שהוא צריך להתחסן פשוט, כאילו... לא, ברור שהתחסן. להתחסן כאילו אמיתי, לחלות בקורונה, אתה יודע, גם אנשים היום עולים על מטוסים, אם חולים בקורונה, לא עושים בדיקות. נכון, נכון. די, זה כבר old news, מה שנקרא. כן, יאללה, כבר כל הפאניקה שלה. שחררו. כן, קסם, קרס. אז זהו, זה עוד פרק היום, עם עצמי, אבל תהיו איתנו בקרוב, בטרינג טריו, או בגרסה של היום בטרינג דוהו, כי הם באים שניים, החבורה, קרן ויובי, הם יהיו פה עוד מעט ויהיה ממש כיף לדבר איתם. אני אישית מאוד אוהב את המוזיקה שלהם, מאוד כיף לי לעשן בזמן ששומע את המוזיקה שלהם. אני מאוד, כמובן שהכל לא ממליץ על סמים ברורה, אבל אני ממליץ. וויד. אני מתחיל להסתבך פה עם עצמי. לא, אני לא אסבך פה את עצמי. מה קרה? על מה אני מדבר כבר? על פאקינג מריחואנה? עוד שנייה זה חוקי פה, anyway. אולי צריך רק בהתחלה להזין שהזנה והצפייה זה לגיל 18 פלוס או משהו, לא? סבבה, גיל 18 פלוס. עוד דיסקליימר שצריך לתת. המנחה אינו ממליץ על אין אישוג של סמים, אבל מבחינתי וויד זה לא סם. וויד זה צמח וזה אחלה צמח. אז לגליזציה עכשיו. מפכ"ל שלך מעשן, את יודעת את זה? לא, סתם, המצאתי את זה. לכאורה, הוא מעשן. Allegedly. מי המפכ"ל בכלל? לא יודע. זה לא מעניין. כן, ממש. זהו, אז יהיה ממש כיף איתם, יהיה כיף איתי. אין לי מה לספר, חברים. אני פה עם עצמי, אם אתם רוצים לזרוק לי רעיונות לפרק הבא, אורי, שאתה עם עצמך, ספר לנו הל, אז תגידו לי, אני זמין בכל מקום, בפייסבוק, באינסטגרם, פחות בטיק טוק, אבל גם שם פתחתי. לא יודע למה. אז נראה לי ממש כיף איתם, הם עוד רגע היו פה, ויש להם הרבה סיפורים, הם הופיעו טונה בחול, ויובי הוא גם הבעלים של הלייבל, שאני מאוד אוהב, Raw Tapes, אז נדבר איתו גם על זה, ויהיה כיף, יהיה כיף, יהיה כיף, עם בירה ג'יימס כמובן, ואחלה. אז בואו נעבור עליהם. רבותיי ורבותיי, בטרינג טריו! אז אני אספר לך קצת על עצמי באמת. כן, אתה רוצה? נתחיל ככה. טוב, אז מה אני אגיד לכם? כיף שבאתם, שלום, בטרינג טריו! יאללה. מצאתי לכם חנייה. על הצלע. לא, זה מדהים שבאנו.
אז זה עוד אם שבאתם. כן, האמת עם ההודעה ששלחת לי בבוקר, טיפה. תמיד שאני מקבל הודעות מאומנים בבוקר של ההקלטה, אני כזה, אוי לא, משהו קרה. משהו לא... אבל בסדר, אבל שרדנו את זה, ואתם פה, ו... שותים בירות, כן, ג'יימס, חיים. יובי, אתה עם המים. חיים, יובי. אז מה הולך איתכם ככה? באמת, הוצאתם אלבום חדש? פורסום! פאקינג פורסום. או, יא. איזה כיף. איזה כיף. הוא מחכה את הסאונדים. הוא הולך לפי האקוסטיקה, פחות לפי התוכן. יובי, תצטרף אלינו. אז בואו, ספרו לנו באמת, לנו, אני רגיל, אנחנו שניים פה בדרך כלל, אבל סלגניק אפס. אתם יודעים למה הוא לא בא? למה? כי הוא טס לחול השבוע, והוא מפחד להידבק. אה, וואו. אתם קולטים? אה, אז לא... אנחנו בקוביד עדיין, כאילו? מסתבר, כאילו, אז הוא מפחד להידבק, שהטיסה לא תתבטל. למרות שאני מכיר אנשים שכבר טסו עם קורונה. כן, נכון, אפשר. כן, אתה מזייף את הבדיקה, שם אפילו לא צריך בדיקה יותר. זה גם נכון. נכון. בוא נדבר על זה. זה יהיה נושא הפרק. איך לטוס עם קורונה? עם קורונה. למה לא צריך בדיקות? אבל רגע, אלבום, אלבום, באמת. אני שמעתי אותו. יש. הוא פאקינג מדהים, כמו כל... אני גם שמעתי אותו היום. מתחילתו ועד סופו. באמת? כן. וואו, זה מהיר, כי בדרך כלל שעושים אלבומים לא יכולים לשמוע אותם איזה 3 חודשים, לא? הוא מוכן כבר איזה שנה. אשכרה. הוא מוכן, כן, רק 8 חודשים לוקח. יובי, איך אתה נשמע כל כך רדיופוני? אני גם צריכה, רגע. זה משהו שאני עובד עליו. אתה נשמע קרוב כזה ו... ואימא שלי זאת... הבנתי. מה שאני מנסה להגיד באמת זה ש... רגע, דיברת על ה... על האלבום. נכון, אז הוא מוכן איזה רגע, כי באמת עד שמדפיסים תקליטים, ואז שאתה תקליטים, מגיעים לזה, אז שאתה צזר לזה. אז אנחנו, לדעתי, התחלנו להקליט אותו כבר ב-2020 או 2019. ממש בתחילת הקורונה. כן, 2020. 2020 הקלטנו. זה, ואז הוא כבר מוכן איזה רגע באמת, ועד שהגיעו התקליטים, וישרנו אותם, והטסט-פרס, והסינגלים, וה-PR בארצות הברית, וזה, אז אנחנו כבר, בעצם, יכול להיות שקרן לא שמע אותו כבר שנה. קרן זאת אני. ואני גם הקשבתי לו, אני מבסוט, יאה. אתם מקליטים כולכם בלייב כזה בחדר אחד? את האלבום הזה הקלטנו לייב, ואפילו לא היה לנו שירים שהתיישבנו על הכלים, אז פשוט כתבנו את השירים. תוך כדי. בפלוטו באולפן, וקרן הייתה בחדר זמרות. אני הייתי בחדר זמרונש. אתה היית בבידוד. חדר אוינש. כיאה לקורונה. כיאה לזמרת. ואנחנו בזה, ואז כותבים משהו, קרן אומרת לא, ממשיכים הלאה, קרן אומרת כן. נשארים. אוקיי. כמו בסקס. אוקיי, הבנתי. אני הליד. אוקיי. כן, בדיוק. מה אתה עושה? אתה יכול לעשות משהו יפה לבד, אבל אם היא לא אוהבת את זה, אני אשיר. כן. עדיף שתמשיך. אז זה, ואז, אולי זה הפזמון, זה, אז הפזמון מוצאים, בדרך כלל חוזרים לבית. שוב הפזמון. אני חושב שיש עליך קומפרסור רציני. כי תראה, אתה פה. זה האיכות שלה. חברים, אתם חייבים להפסיק להתעסק במיקרופונים. יש לנו פה פרק לעשות. באמת זה קול מפנק. לא, תראה, הוא 20... לא, תמר. לא, זה מדהים, הסאונד שלו. אוקיי, זהו. רוצה להחליף? בוא נראה. מה זה, ה-SM? 7. לא, לא, נו, יאללה, בואו. קרן, פעם באה, תבואו לעוד פרק. תגידי לי מראש, אני אפנק אותך. אוקיי, אני אבוא לבד פעם באה, שאני על המיקרופון הטוב. אופה, שיצא אלבום סולו. אז באמת, מה קורה איתכם עכשיו? כאילו, יש איזה טור מתוכנן, ככה לצאת לעולם, זה עניינים? כל מיני דברים שעשה. היה טורים שניסו להתהוות והתבטלו. היה אז אחד בספטמבר, כבר לגמרי קורה, ואז איזה הופעה נפלה, איזה משהו התבטל, וסביבו הכל כזה קצת התמוסס. כן, זז לשנה הבאה. יש איזה משהו ביפן שאמור לקרות בנובמבר, שבדיוק מסתכלים עליו. וואלה. בדיוק גם האלבום יצא ביפנית, בגרסה, היפנים אוהבים... עשיתי את כל השירים ביפנית. יש קטע עם יפנים ומוזיקה ישראלית, אה? כאילו עם המזרח כזה... מוזיקה ישראלית אינדית, כאילו. הם אוהבים להנגיש מוזיקה מכל העולם. כן? כן, גם שוודים וגם... אז זה קצת קשה ליפנים לקנות את זה אם לא כתוב על זה ביפנית. כן. אז הם יקחו ויכתבו על זה ביפנית, ואז זה ימכור יותר. זה איזה מין משהו יפני כזה, אנחנו שנים עושים את זה איתם. בעצם כל האלבומים שלנו יצאו גם ככה. מה, אתם כאילו שולחים הכל למעצב יפני, והוא כאילו במקום אנגלית הופך את זה ליפני? כן. כן, חוץ מזה שזה בעצם הם כבר עושים את זה. דיסקוגרפיה.
דיסק-יוניון. כן, זו חברה גדולה שקוראים דיסק-יוניון, שיש לה סניפים של תקליטים ודיסקים בכל יפן. וואלה. והם רגילים לעשות בעצם הוצאות מחודשות יפניות, עם האובי הזה היפה, היפני בצד. מה זה האובי? האובי זה בעצם החגורה של הקימונו, אבל היא גם... וואו. יש גם על, בהוצאות היפניות כזה בצד. רצועה כזאת של... מין רצועה כזאת בדיוק. של השם. אני חלש מאוד בתרבות היפנית. אספר לך על זה, אחר כך זה מרתק. כן, כן. טוב, אז כאילו, אתם יודעים, אתם מכירים את הקונספט של הפודקאסט? כן. מה עושים פה? כן, אנחנו יודעים. וחשבנו בדרך מה באמת ההופעה. באתם מוכנים? כן, כן, כן. אפילו דיברנו על ההופעות שאהבנו, לא רק. התחלנו מההופעות הגרועות, ואז אמרנו, מה ההופעות הכיפיות היו? כן, זה לקונספט אחר, למרות שתמיד זה נזרק פה כזה, התחיל חרה והיה זה, ואז פתאום היה מהמם, זה גם כאילו, אם יש לכם כזה, זה לגמרי אפשר. לא, אבל פה מתמקדים ברע. כן, כן, הרע זה מה שחשוב. חצי הכוס הרקה. אסונות, זוועות, התחשמלויות על הבמה, כי אלכוהול, סמים, הכל הולך, באמת, זה... אז יאללה, קרן מתחילה. יאללה, קרן. אני מתחילה? Oh, yes. אוקיי. אבל לא שתיים, אחת. אחת לתת? אחת, הכי, כאילו. הכי, הכי, הכי? כן. שלי? זאת, כן. אוקיי. אומי גאד. שאני אתחיל? לא. לא, תנו לי רגע. הנה זה קורה. תנו לי רגע, שים מוזיקה שנייה ברקע בזמן שאני חושבת. תעשה ביט, יובי, תעשה ביט. תעשה שם כבר את ריג'ויסר. פום, צ'ה פום, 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 צ'ה. אוקיי, יש לי הופעה, אבל זה היה סולו שלי. אבל זה בי פאר הייתה הופעה, היה החוויה הכי גרועה שהייתה לי מההופעה. אני חייבת לספר את זה. תופס, תופס, יאללה. הזמינה אותי מישהי, אני לא יודעת מי זאת, אני יכולה לחפש בטלפון, אבל להופיע בפסטיבל מוזיקה בירושלים, במוזיאון שם, שכולם כל שנה מופיעים שם. איך קוראים לפסטיבל הזה? של אבישי? לא פסטיבל הג'אז, פסטיבל... חשיפה? לא. לא חשיפה. אולי זה היה פסטיבל הג'אז. אוקיי. במוזיאון, במוזיאון בירושלים, בחוץ כזה. פסטיבל האומנות לירושלים? כן, נראה לי זה יותר זה היה. כן, יש מצב. אשכרה, אז הזמינו אותי להשתתף שם בתור כאילו בסולו. זה מי שהתקשרה אליי, גיג גדול כזה, אמרה בחוץ, בגינה כזה, ויש מלא art installations מסביבי, כאילו יש מקום כזה למאות אנשים, כזה במה גדולה. ותבואי, אמרה, תבואי, אני רוצה שתעשי כאילו לייב סולו. אוקיי, זה כזה סט שאת נותנת, נכון? כן, שומעים אותך? היי, יצאתי? הוא טוב, הוא טוב, הוא טוב? שומעים אותו. אוקיי. שומעים אותי? פתאום אני הייתי חזקה לי. אוקיי. אוקיי. ובאתי כאילו עם מלא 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 ציוד, ולא היה לי שום דבר מתוכנן, שום דבר. מלא ציוד, סינטים, לופרים, מחשב, כאילו, באמת, לא יודעת, הבאתי שם סקסופון, מיקרופונים וזה. אני מתחילה, אני כאילו, דוגרי, לא יודעת מה אני עושה, כאילו, לא התכוננתי בשיט, כאילו. שזה גם לקח לכל המאזינות. פשוט באתי מלא ציוד וכאילו... לא עשיתי... לא יודעת מה אני עושה. לא עשיתי שום הכנה לדבר הזה, התחלתי... יפה מאוד, יפה מאוד. אמית, אמית. כן. התחלתי איזה לופ כאילו, איזה לופ של שירה, איזה הוספתי על זה, איזה קליד, בא אליי וכזה אנשים מסתכלים, לא מבינים מה קורה כאילו במה גדולה מדי לדבר הזה, ואיזה אישה באה אליי, התקרבה לבמה ואמרה לי, די! תרדי! תרדי מהבמה! עכשיו ומיד! והתחילה לצרוח כאילו... הייתי כאילו, הייתי בשווה, אז אני לבד שם, כאילו, לא הייתי אף אחד. אוי, יו. היא פשוט צעקה עליי עד שלא הפסקתי. מה זאת אומרת? בזמן הבאלנס, בהופעה, מתי? בהופעה. בהופעה עצמה. זה היה מדהים. וואו. וואו. לא מכיר. תרדי מיד, אוקיי. תרדי, תפסיקי עם זה. תפסיקי את זה עכשיו, עכשיו. עכשיו אני ממשיכה, כאילו, לא מוסיקה. כן. וואו, אבל בסוף הפסקתי. בגללה. די, נו. וואו, זה נחקק לי. עכשיו, וזה מכתיב לי את כל ה... כאילו, אי אפשר להגיע לא מוכנה. לא הופעה. אז מישהו צועק עליך. לא, זה כאילו, זה לא רציני להגיע לא מוכנה. כן. שילמו לי, הכל היה בסדר, אתה יודע, לקחת, כאילו, לא אמרתי להם... מתי זה היה, אבל? הרבה זמן. לפני זה, לא, נגיד, 4-5 שנים. לא כזה הרבה. לא מלא זמן.
וואו, זה נחקק לי חזק. זהו, הייתי חייבת לפתוח בזה. כאילו, זה הסיפור. היא פשוט צרכה, את יצאת. היא פשוט צרכה עליי. אשכרה. תרדי עכשיו ומי... זו חוויה שלי בערב. ואז נהייתם חברות הכי טובות. איפה הסדרן? וזאת אימא שלי. סתם. זה יכול להיות הפאנץ'. תודה רבה. אז יאללה, נדבר אחר כך. אוקיי. אוקיי, אז התחלת שזה בזה. אתה שומע את עצמך, אורי? אני... כן, את כאילו, משהו מוזר קרה עם הקול שלי, נכון? תמר, את יודעת מה קורה? יופי, נשמע טוב. זה היה כאילו נמוך, בסי יפה, פתאום זה נהיה כזה... כן, אולי אני שיניתי את... לא, אני מדבר... לא, אתה רגיל. רגיל. תמיד היית רגיל. הנה, ככה אני מדבר, שלום, מה נינים, מה נשמע... אולי פשוט עוד לבל. את רואה? אני ויובי בלבל. A1. והוא כזה חלשי. אוקיי. לא כל כך אהבת את הסיפור הזה. לא, אני אהבתי, אבל רציתי שזה יתפתח לעוד משהו. ואז היא עלתה לבמה, והיא לקחה לי את הסקסופון. ואז היא עלתה לביתה. אז לא, יש לנו סיפור כזה, יובי, תספר את הסיפור מגרמניה. תספר את הסיפור מגרמניה. נראה לי הוא הולך להמציא. לא, הוא לא הולך להמציא. זה סיפור אמיתי. ב-78 הופענו בלייפציג. לא, אבל יש סיפור אמיתי. כן, איפשהו ב-2014 או 2015 הופענו בבית השגריר. איזו מין אירוע. איזה שגריר. איזה שגריר. הופעת אירוע, חברה, משהו. משהו. בית סופר יפה כזה, והגינה גדולה בחוץ. אוקיי. ואנחנו עושים סאונד צ'ק. זה היית את? זה מהבירה, מהג'אמס ביר. אוקיי. ואז... ספונסור בי ג'אמס. ואז אנחנו עושים סאונד צ'ק, ואסף שי שם, ובנו שם, ואני שם, וכן. אה, זה הסאונדמנים של כולם כזה. כן. של כולם. זה כמו אח שלנו. ואז פתאום עולה איזה פנקיסט מוזר. לא, אני רואה אותו. לא. לא. כן. מה? אני רואה אותו, סליחה, אני חייבת שנייה לעשות לזה. אנחנו, עכשיו אני רואה מישהו מתקרב, יש מין שביל ארוך, ארוך, ארוך. מישהו מקועקע כזה, אני אומרת, וואו, זה דוד לא שגרתי לאירוע הרשמי הזה. אוקיי. והוא כזה במכנס קרוע, מקועקע, הולך, יורד כזה עצבני, עם הידיים מתנפנפות כזה, והוא חזק, והוא יורד בשביל הארוך, ארוך, ארוך, והוא פשוט, הוא נעול עלינו, כאילו, הוא פשוט הולך לכיווננו. יש לו בירה ביד, לא יודעת, הוא נראה... כאילו את רואה אותו מרחוק, כזה מתקרב. מתקרב, הולך עם הידיים, כאילו נעול על המטרה. אוקיי? עכשיו תמשיך. פנקיסט מלייפציג, זה קורה הרבה בלייפציג, יש הרבה. אוקיי. לייפציג. ו... משום מקום הוא פשוט... זה בבלנס, כן? בסאונדשק. כן, סאונדשק. אוקיי. משום מקום הוא פשוט עולה על הבמה ודוחף את קרן. די. קרן, למה כולם שונאים אותך? מה זה? יובי, הוא נתן לי כאפה. כאפה? וואו. הוא נתן לי פאקינג כאפה מצלצלת. עשה לך וויל סמית, יענו. פשוט, כן, הוא דפק לי וויל סמית. אה, וואו. זה היה... משהו שם נורא העליב אותו. איזה עשייה. עשינו סאונד צ'ק, והוא התעצבן, בא ודפק לי כאפה. הוא היה נאצי אולי? הוא לא קולט שאנחנו... הוא היה פנקיסט מדי כדי להיות נאצי, אבל החלק... לא היה סממנים נאצים מובהקים. חלק מהטראומה שלנו הייתה שאני ובנו פשוט קפאנו במקום. וואו. כאילו אחר כך גם דיבר, אנחנו עד היום דברים על זה, אבל אני ובנו פשוט... אמרנו והסתכלנו עליו, בזמן שאסף רץ מהעמדה של הסאונד. כי אסף כבר... אסף מראשון, הוא כבר מוכן. אסף כבר... זה תל אביבי, הוא לא... יואו, אני ובנו לגמרי קפאנו, הסתכלנו על זה. אוקיי. שיגמר מהר. כן, בוא, אולי תלך מפה, כאילו. לא יודע, אני צעק עליך. פשוט דפק לי קפה, זה היה כל כך מעליב. יואו, ומה אסף עשה? ואז הוא נעלם, והאמת שאני, את ההופעה עצמה, אני לא זוכר בכלל. רגע, אף אחד לא תפס אותו? אף אחד לא תפס אותו, הוא פשוט... וזה היה אירוע... כן, זה היה אירוע ש... צעד את השביל הארוך למעלה. בגבוה, כזה פוליטיקאים ודיפלומטים ושיט, לא... כאילו, אבל אף אחד לא... לא יודע איך המפתחים, לא יודע מה יש שם. לא כלום, כאילו, לא יודעת, באמת. איזה מוזר. אז כן, זה בדרך באמת חשבנו, וזה היה כזה, אוקיי, משהו יותר גרוע מזה. אחד המוזרים. וואו. ההופעה יותר גרוע מזה הייתה בסין. אוקיי. נחתנו בסין. בשבילי זה לא היה יותר גרוע, אבל... אנא. כל אחד בחוויה שלו. The Kafa Receiver. נכון. אז זה היה גרוע. אוקיי. זה היה הכי גרוע. הופעה שנייה הכי גרוע. גם איפשהו שם, 2015 או משהו, נחתנו בסין, ואי אפשר לראות כלום, כי הכל
זיהום אוויר, כאילו, שאתה פשוט לא יכול להסתכל, אתה מולך. זה היה באזור בייג'ין, נראה לי, לא? כל המוחים עם מסכות כבר אז, אה? כן, הם עם מסכות, ואי אפשר לנשום, כאילו, ואתה רואה את הזיהום אוויר, כאילו, משהו באמת קשה במיוחד, ואספו אותנו, לדעתי, לא היה לנו זמן ללכת למלון, או היה לנו ממש כמה דקות ללכת למלון, ומיד לסאונדצ'ק. ואני זוכר שהנהג ון שלנו מהנמל תעופה עוצרים אותו שוטרים, והוא צורח על השוטרים. ואתה חושב עוד שנייה, כאילו, השוטרים לוקחים אותו ומורידים אותו למטה, ולאט לאט לתוך השיחה, והשוטר צורח עליו, והוא צורח עליו וזה, ואתה שואת, אתה מבין שהם לא רבים או משהו, הם פשוט ככה הם מדברים, כאילו. בצעקות מטורפות, כאילו. אני בחיים לא אבין סינים ויפנים, זה כל כך שונה. וגם הסינים והיפנים שונים ביניהם, כן, אבל... ברור, בטוח. הסינים, הוא פשוט צרח על השוטר הזה, אתה באמת חושב, כאילו, עוד שנייה. אבל לא, וזה התקדם בסדר, ואז הגענו עם, בתוך הזיהום אוויר הזה, לפסטיבל של 400 אלף איש או משהו, סטרוברי פסטיבל. הוא קורה במקביל בבייג'ין ובשנחאי, אז אתה מנגן... אני לא זוכרת איזה מהם עשינו. את שניהם עשינו. אתה מנגן בשישי בשנחאי, ואז כל הליינאפ נוסע לבייג'ין, ואצלנו זה היה הפוך. אנחנו נגענו נגיד שישי בבייג'ין, ואז שבת בשנחאי. אוקיי. והכל זיהום אוויר, אתה לא רואה כלום מולך. לא רואה כלום. והפסטיבל גדול כזה, ענק. הכל, והבקסטייג' ממש לא מפנק, שום דבר לא מפנק, הכל, גם המלון היה נורא, מים שחורים, משהו, כאילו משהו באמת קשה, אווירה קשה, ואנחנו, איך שנחתנו, היינו צריכים ללכת לסאונדצ'ק להופיע באמת, ולידינו יש במה של מטל, מאחורינו כזה, בווליום שאתה לא מצליח לחשוב, של מטל סיני, ואתה אמור להתחבר, כאילו, אתה אמור לחבר את הכלים שלך לעשות סאונדצ'ק, ואתה בקושי יכול לחשוב. מדהים. ואז אמרנו, טוב, לפחות אנחנו מקווים שבהופעה, כי לדעתי, אנחנו התחברנו, הם ניגנו, הם סיימו לנגן, אנחנו התחלנו. כן. או שאפילו התחלנו טיפה עליהם, ואז הם סיימו. אבל... למי הייתה במה יותר גדולה? זה היה בערך באותם במות ענקיות, כאילו, אחד הפסטיבלים. מיליון במות כאלה. כן, כמה במות כאלה גדולות, זה בערך אותו גודל, אבל אלפי אנשים. אוקיי. איכשהו בהופעה היה סבבה בסוף, אה? כאילו, לא זוכר, אני רק זוכרת את ה... וואו, אין מצב לעשות סאונדשק. זה עם אלבלק, עם אלבלק. אין מצב, כן, עם אלבי. עם יונתן אלבלק. אין מצב לעשות סאונדשק. ואני נזכרתי שכאילו באנו נגן את גנג'מן, ויש את החלק, איף תדע לילה מה קורה. יו, אני מת על זה. You know, you should call me too. איף תדע לילה מה... ואני קולטת ששוטרים מתחילים להגיע, וכל הקהל מתחיל כאילו... כאילו כל הקהל נרגע, רוקד, פתאום בשיר הזה הוא נרגע, כאילו משהו ב... כי... אוקיי. כאילו הסינים רצחו את כל החבר'ה של הדלילה, אני לא יודעת בדיוק, אבל יש שם איזה עניין, כאילו... וואו, כי מה שר השם, מה המשפט? על הדלילה, לא יודעת. נראה לי אסור להגיד דלילה על הבמה בסין. זה כמו היטלר. לפני שנסענו לסין, היינו צריכים לשלוח את כל הליריקס של כל השירים. וואי, סיפרו לנו את זה כבר, כן. עברו על כל הליריקס, איכשהו זה אושר. לעבור צנזורה סינית. כן, כאילו צנזורה. אבל קלטתי כאילו את ה... את השוטרים, מתחילים להיכנס לי לפריים בשיר הזה, אני כזה, הו שיט, אבל זה שיר אחרון, וסיימנו וברחנו כזה מהבמה, וזה נגמר. כאילו הופעה פשוט... כן, שוב, זה לא איזה משהו שאתה יכול להגיד עליו, אוקיי, היה פה זה, אבל... אבל כל הדרך לשם. כאילו, כן, כל הדרך, והשוטרים, והזה, והמטל, והזיום, כן, מתי שאתה מסיים שיר. לא ברור אם זה מציאות או חלום בכלל. אוי, קשוח, קשוח. אתה מסיים שיר, ואתה שומע את הבמת מטל מאחוריך בטירוף, כאילו. אז אתה אומר, וואו, אני בעצם... משהו שם היה כל כך אינטנסיבי. איי, איי, איי. טוב, בוא רגע נעשה הפסקה, כי באמת אני כזה... אני מאוד שמח שאתם פה. אני כבר התעייפתי מאוד. לא, כי הכנתי מלא... אני רוצה לדבר איתכם על עוד דברים. סתם. אתה מקים רואו טייפס. אני וחיליס. אתה וחיליס.
ואני חייב להודות, אני כאילו מת על הלייבל שלכם. יס, גם קרן שותפה שלנו כבר שנים. כן? יאה. אז כאילו, באמת, כל האומנים, מסוק וג'ני ויוגי שהיה פה לפני שבועיים בערך. באמת, באמת, אני וגם חברים, כאילו, ארוחות שישי, אנחנו שמים כזה רוטייבס ברקע. יס. נתים עליכם, ממש. אנחנו חוגגים 15 שנה הבאה. נכון, 2008 הוקמתם? כן. 15? כבר מתוכנן משהו? מלא. כן? מלא, מלא. לא, יהיה איזה מגה אירוע כזה. כן, לגמרי. וואו, אתה יכול לספר או שעוד לא? כאילו, בדיוק אמרת את זה. אבל איפה הוא יהיה? זה, יש כבר פרטים? לא, בדיוק עכשיו אנחנו בדיוק מסתכלים על זה איפשהו באפריל, מאי כזה שעדיין נעים, לעשות איזה סופש קיצוני, אולי להביא חברים קצת כמו שעשינו. מחול. כן, יש קומפילציה שאנחנו עושים פאזלס, יש פאזלס ברוטייפס, נכון? מין קומפילציה שקורית כל כמה שנים, זה יהיה החמישי. אז יהיה פאזלס, אולי יהיה באמת איזו קומפילציה שהיא יותר אימפקט. אתה כזה רדיופוני, יובי. קרן, את לא נרגעת, כאילו. מה אני אנסה להגיד? הוא צריך אולי לפתוח פודקאסט. אז מעניין אותי לדעת באמת ההתחלה של הלייבל, איך התחלתם ואיך הקשרים כאילו... כזה, אתם מאוד חזקים בחול, גם אתם נראים בחול, אז איך כזה זה התחיל באמת, וכל ה... איך זה יצא גם לעולם? אתה יכול לפרט לנו קצת. אז יש את חיליס, שהוא חבר מאוד טוב, והוא בעצם מי שעיצב את הלייבל שנים, הוא היה ארט דירקטור. גיא גליקשטיין. מה השם? גיא גליקשטיין, אבל אי אפשר למצוא אותו ככה. באינסטגרם הוא אוג'אנג. אוג'יי. הוא בחור גאון, וגם צייר, וגם אנימטור עכשיו, וגם... אז הוא עושה לכם את כל העיצובים פה? וגם מעצב, אז הוא עשה את הלוגו, והוא עשה את ה... אני מת על האתר שלכם. הוא עשה באמת הרבה מעטיפות, וזה וזה וזה, והוא גם המציא את השם, והוא גם המציא את הרעיון. מה הרעיון? הרעיון של לייבל. של לייבל, שכאילו הוא גם עושה מוזיקה. וגם אני עשיתי מוזיקה, וגרנו ביחד באותה דירה בפיירברג. כן, אתה ריג'ויסר למי שלא יודע. כן. ריג'ויסר גם פה. אז עשיתי גם משהו שנקרא גואדלופ, שזה מין כזה ביטי. וזהו, זה היה רעיון מעולה, ובאמת, זה משהו שביחד פיתחנו וחשבנו עליו וזה, ואז פשוט עשינו, והתעקשנו על זה, הוא מתישהו פחות התעקש על זה, ועבר ללוס אנג'לס. ועושה עוד מלא דברים וזה וזה, ובאמת הרבה שנים פשוט המשיך לעשות את העטיפות וזה וזה, ואז כן, וזה כל מיני גלגולים, אתה אישהו באמת קרן ב-2015 או 16 קרן ואסף שי נכנסו. ואז... אבל בטרינטרי עוד לפני, נכון? הרבה לפני, בטח. כאילו לא מהתחלה בטרינטרי, הם לא היו חלק מהלייבל, לא הייתם. ההרכב היה חלק מהלייבל, אבל קרן ואסף נכנסו ללייבל בלי קשר ללהקה, באמת, נכון? אוקיי. אז כן, זה... זה מבלבל קצת, אבל הבנתי. החיים בלבלים. בגלל זה אנחנו פה. אז כן, אז עכשיו אנחנו בעצם שלושתנו כבר הרבה שנים מסתכלים על זה ועובדים על זה, והיום אנחנו נפגשים, ואתמול דיברנו, ומחר נדבר, ו... מגניב. וכן, זה עושה היום, הוצאנו איזה 100 אלבומים כבר. ומחרתיים גם. אבל היה לכם את הוויז'ן הזה, כי אתם באמת, אתה יודע, קשה להגיד את זה על לייבלים בארץ, אבל באמת לכם יש סאונד ואופי מאוד ברור, כאילו... שהוא גם, זה קצת כבר... מה? זה לא יודע, הקשר בין האלבום של יוגי לאלבום של מאיה דוניץ הוא... נגיד, סתם, אני זורק, הוא נכון. כאילו מקרי, אחד מאוד ג'אזי, אחד מאוד סינגר, סונגרייטר. אבל כן, יש איזה משהו שעוטף את זה שם. יש עטיפה, לא כמו... תמיד נעים, זה אף פעם לא צועק. לא יודע, זה התחיל הרי בתור משהו שהוא נורא ביטים, אלקטרוניקה כזה, מין היפ-הופ כן, בלי בדיוק. ראפר כזה. קצת ג'אז, כאילו, באמת. כן, אז אנחנו מעריצים של סטונס פרו. זהו, היה לך LA, היה לך את החוויה הזאת שם, נכון? עדיין, כן. עדיין? בטח, עשיתי 5 אלבומים בשבילהם, בדיוק הקלטתי עוד 2. יאללה, יאו. אז גדלנו בתור מעריצים של זה, וגם זהו סאונד של כל מיני דברים, אז גם קצת עזר לנו להבין עוד. אתם יודעים, כהן היה פה, והוא סיפר גם על החוויה שלו ב-LA, וגם עם ה...
נראה לי גם הוא דיבר ספציפית על הלייבל הזה או משהו אחר, אבל כן, אז הוא אמר כאילו שהוא היה בצד המאוד שבור והאינדי של התעשייה, אבל כזה שכאילו יש לו אופק, שאשכרה אפשר להתאשר מזה, כאילו ראה מה קורה מסביב. אתה גם מרגיש ככה שאתה נמצא כאילו שמה? או שזה מבחינתך הכל אותו... מה? כאילו שאפשר אשכרה, אתה יודע, בארץ, בוא נאמר ככה, לא יודע כמה, 80-90 אחוז מהמוזיקאים הם לא באמת עשירים. והוא כאילו התכוון שגם מלהיות איזה, אתה יודע, לעשות ביטים באיזה ז'אנר מסוים ב-LA, אתה אשכרה יכול כאילו לפתח מזה קריירה מטורפת וכסף כן, ווילות. זה LA. זה LA. אתה גם הרגשת את זה שהיית שם כך? כאילו, כן, אני גם עדיין נוסע הרבה כמה פעמים בשנה וזה, ועובד שם. בדיוק עכשיו הייתי איזה חודש שקלטנו אלבום וזה וזה, אבל ה-LA, אתה עושה, יכול לעשות להיות סנדלר ולקנות פילות, אתה... כאילו זה מין מקום כזה, בניגוד לתל אביב או לישראל, אוקיי, זה קשה להרוויח את הזה, LA. כן, זה סוג אחר של לעשות כסף בישראל, כאילו. כן. זה... כן, או כי פה שמוס... נדלן או מזרחית או הייטק, ושם כן, זה נכון, כאילו... בדיוק. קצת... שם אשכרה אפשר. זה גם הכל פרופורציות, כי הם שם... הכל הם לא מרגישים שהם בקלות יתעשרו מזה, כי גם זה סטנדרטים שונים. כן, כאילו, מוזיקאים יותר בקלות קונים בית, אבל גם נורא מרגישים אולי קטנים ליד מוזיקאים עוד יותר מוצלחים, או... כן. אז זה מין פרופורציה אחרת, ובאמת שוק אחר, ובטוח ש... יש פוקוס אחר גם לאנשים שבתוך התעשייה בטח, לא? כן. כאילו, יש אולי יותר פוקוס על מי עושה יותר כסף, פחות פוקוס על האיכות? לא יודעת, אולי בשוק הזה. אני לא יודעת, לא הייתי... אני בעיקר, יש שוק... אני לא יודעת, אני לא ממש מכירה, אני שואלת. נראה לי בעיקר פשוט יש שוק נורא גדול, ומוזיקה ואומנות ואומן, זה משהו שפשוט שווה המון. בניגוד בארץ, שיש שוק נורא קטן, ומוזיקה ואומנות... אבל לא יודעת, מרגיש לי של-A זה לא כל כך הקטע של האומנות, אלא יותר הקטע של ה-taste-makerism, שמי שהכי קול. כאילו, זה הקטע שלהם בסוף. טוב, יש שם המון פוזה, זה ברור. מה הכי קול? כן, זה לא אומנות, סבבה. לקרוא לזה אומנות זה בעייתי לדעתי, פשוט. יותר עניין של קוליזם, יותר מארטיזם, כאילו. כן, תהיה קול כמו אנדרסון פאק, תצליח. כן, תהיה סופר קול, שהכל יש שם טייט, שכזה נושאים יהיו פרש, ושאתה תהיה ממש פלואנט. כן, המדליב לא נשמע נורא טייט. כן, אבל גם הלוסנס שלו, אתה יודע, זה הקולנס, סבב. לא, אני רק, יש איזה משהו באמריקניזם הזה, וספציפית של LA זה האסנס של הדבר הזה, שהוא בעיניי טיפה כאילו על הגבול המגוחך לפעמים, שאתה... כן, אתה בעיקר פשוט שומע, מה אנחנו מתעסקים, באמת כאילו? אני לפחות פתאום. זה מה שאנשים עושים כאילו, ועושים איזה מיליונים כאילו מהשטויות האלה, כאילו זה מה שלי עובר בראש. אני בעיקר שומע פשוט, שומע משהו, ואז אני כזה, וואו, מה זה? ואז זה, לא יודע, ב-2007-2008, נגיד Flying Lotus, לא הבנתי מה תופס אותי ככה, כאילו, אכפת לי שזה מ-LA. אחר כך אתה מבין, זה מ-LA, אבל יש איזה מין אווירה כזאת, ואתה עושה איזה משהו מוזר, והוא יכול נורא להצליח. אבל גם יש אנשים שעושים מלא כסף משיט שאתה כזה, וואו, אני לא יכולה, I can't bother with that, כאילו, זה פשוט אפשר להתעשר, אני לא רוצה עכשיו להתחיל להגיד. כן, whatever, הכל, כאילו, מוזיקה. לא, אנשים שעושים הרבה כסף ממה, לא הבנתי. לא, ממוזיקה, קל יותר, כאילו, זה מין איזה מין סצנה כזאת, שאתה לא יודעת, אני לא יודעת, אני סתם. נראה לי שזה גם וגם פשוט, יש שם הכל, וזה לא מקום אחד. הפלסטיקה שם חזקה. אוקיי. כן. טוב, שנחזור להופעות מהגיהנום. מה עוד הכנתם לנו? תמר פה עשה לנו בוק. יש את ההופעה בגרמניה. שהגענו, פסטיבל. כן. גם עם בנו ואסף שי. זה אחד מצחיק, זה לא אחד מהגנו, זה אחד מצחיק. זה איפשהו שם בטופ 5 של ההזיות. אסף סבל, ו... כן, הזיה. אוקיי. לנו בעיקר יש הזיות, זה לא כל כך כאילו הופעות מהגנו. ברור, הזיות... אז זה פסטיבל, והוא מין... הוא לא גדול, הוא נגיד 1,000 איש. אוקיי. ואנחנו מנגנים בבמה יותר קטנה. שזה כבר מוזר, כאילו, הביאו אותנו כל הדרך לשם, וזה לא הבמה הגדולה. כזה, אוקיי, סבבה. הגענו מאוחר, לדעתי. 12
שתיים בבוקר. כן, נכון. אז נכון, נכון, ההופעה בשלוש בבוקר, בפסטיבל שגם ככה אנחנו לא כל כך, אנחנו במיוחד קרן, אנחנו לא בדיוק, לא תמיד לוקחים דברים כאלה, זה היה בתוך טור, כבר אתה מסתובב, אתה אומר, טוב, אני אעשה את זה, אבל בעיקרון, בדרך כלל אנחנו אומרים לא להיות דברים כאלה. ואז לדעתי הגענו מהמלון מאוחר, אז כאילו היינו במלון נגיד עד אחת, ואז אמרנו, טוב, או עד 12, נלך לפסטיבל, נסתכל איפה אנחנו מנגנים. מגיעים, הבמה לא מחוברת. אוי. אז כאילו, אין שם עוד שום הופעה לפני, ואסף שי, הסאונדמן שלנו מתחיל לחבר את ה-PA. את הכל. למיקסר, פשוט מתחיל למתוח קבלים. הוא פותח את המיקסר. להרים במה. להרים במה בשביל להרים. אוי, אוי, אוי. הייתי יותר זה קורה רק בישראל. אסף מרים במה, לא, בישראל זה לא קורה. לא, לא ראיתי דבר. לא, היה לנו סיפור כזה לא מזה. תשמעי, בימי עצמאות זה תמיד קורה. שמה, הבמה לא מחוברת, והסאונדמן של הלהקה צריך לחבר את הבמה. כן, כן, אני לך תשמעי את הפרק עם פטי. בדיוק כזה סיפור עליהם. איזה פרק מספר זה? 65. אומייגאד. סבבה. לפני שני פרקים. אתם 67. ביום העצמאות היה להם כזה, הבמה לא מחוברת. אנחנו יותר 69. עם רביב כנר. נדבר גם על זה. כן, כן, היה להם איזה סיפור כזה שהם פשוט באו, והיה בן אדם אחד שהוא היה גם החברת הגברה, גם הסאונדמן, גם הבקליינר, כזה. אבל כן, תמשיך. אז לא היה שם את הבן אדם הזה. בעצם אנחנו הבאנו... לא, הוא אכל מלא אסיד לדעתי או משהו. לא היה שם אפילו בן אדם... עכשיו אני נזכר, אני עכשיו אני... הוא פשוט פיצח, הוא אמר, אוקיי, מה קורה פה? והוא פשוט פיצח את העניין ומתח קבלים, לא היה... כולם היו גמורים מאסיד שם, זה היה פסטיבל של גמורים גמורות עם... איך קוראים לו החבר שלנו? שלוש לפנות בוקר. אינגריד? אינגריד? לא קוראים לו אינגריד חלל, די-ג'יי חלל. אני מתכתבת איתו בוואטסאפ שנייה. כן, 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 אבל מה השם שלו הפרטי? אינגריד. לא אינגריד. לינקוויד. אז לדעתי כל מי שהיה אחראי שם היה ממש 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 על אסיד. כן, גמורים גמורות. אנשים גמורים, ואסף בהתחלה לדעתי אמר שהוא לא עושה את זה, כאילו גם... בצדק, אנחנו גם... כזה אמר, טוב, תקשיבו, אין את זה. גם בטק ריידר שלנו, אנחנו מבקשים במה מסוד... שאנחנו מגיעים לסאונדשק, הכל אמור להיות במקום. ברור, כן, כן. אז כאילו, אם אתה לא מקבל את זה, חלק מהחוזה הוא גם, אתה לא צריך לעשות ההופעה. אבל איכשהו אסף... אני לא זוכר... אני חושב אולי דן בסמן, שניהל אותנו אז באותה תקופה, אולי היה איתנו אפילו. לא, כן? יכול להיות. אבל משהו שם, okay. כאילו איכשהו... קיצר, הוא הרכיב את הבמה. איכשהו okay. אסף הסכים, כאילו. הרכיב את הפאקים במה. ואז הסוף של ההופעה הזאת, זה היה שאיזה גרמני גמור צועק לנו, אנחנו מנגנים, נכון? מלא so, גשם ובוץ. ארבע בבוקר, בוץ, חמש בבוקר, פתאום איזה גרמני. אנחנו מנגנים, נגנים, איזה מישהו מתחיל לצעוק. Smooth operator! Smooth operator! מה זה? Smooth operator! זה שיר של שדה. שיר? הוא צורח את זה, איזה כמה שירים. של מי השיר הזה? של שדה קוראים לה. מה? Smooth operator. הוא פשוט רצה שנעשה את השיר. זה ממש הזכיר לו את זה. הוא נדפק. לא, הוא היה אבל במצב אגרסיות. אסיד, כן. הוא היה במצב אגרסיות. ואלכוהול, ואסיד ואלכוהול ביחד. כן, כן, הוא היה ממש שיקור. ממש דלוק, ופשוט צעק כל ההופעה, smooth operator. אני רואה את בנו, אני רואה את בנו, מה הוא רוצה את עוד הזה? הוא אומר לי, רוצה שתנגנים, הוא רוצה שתשירי את smooth operator של שדה. משהו באלקטרוניקה ובסקסופון. הזכיר לו כנראה. זה היה לו כל כך ברור שאנחנו הולכים לנגן את smooth operator. כן, אולי זה שיר שהוא שמע לפני שאבא שלו... אנס אותו או משהו, אבל... וואי, וואי, אז מה קרה? מה קרה? מה קרה? זהו. לא ניגענו את סמוד אופרטור. זהו, אורי, לא ניגענו. זהו, לא קרה כלום. זה סוף הסיפור. אתה לא יכול כל הסיפור, ואז הם מגיעים לפאנצ'לן, ואז אתה שואל, אוקיי, אבל מה קרה? זהו. טוב, סליחה. זה סוף הסיפור. סליחה. לחיים לסוף הסיפור. אבל לא, באמת, אסף, רגע. ואז מה קרה? אסף אשכרה הצליח לחבר את זה בזמן, והכל? זהו, הוא הצליח לחבר, ניגענו, והוא רוצה סמוד אופרטור, וניגענו זו, ולא ניגענו את סמוד אופרטור, וזהו. ובהופעה הבאה אמרנו, אולי ננגן את סמוד אופרטור, כי נראה שהקהל שלנו... נכון. היית צריכה לעשות לו איזה סרטון פרטי, כזה ליום הולדת. כן. זה בשבילך, חבר. יש משהו, אבל במישהו מהקהל שצועק עליך דברים כאלה, שיכול קצת להוציא אותך, כאילו עובדה שאנחנו מדברים על זה 10 שנים אחרי זה. כן, זה מחרפן את המוח. כן, זה מוציא אותך מבלנס. ואיך שזה קורה לך הרבה, משום מה. גם עם כרמלה מירושלים. אתה יודע איך שסיפרת את זה, חשבתי על האם הסרטון, הרצל! מי זה? תגיד את זה, גדולה מדבר? לא, זה היה ויראלי, של איזה כתב CNN, משהו כזה, בכותל, הוא אומר את הכתבה, ואז היא מאחוריו כזה, הרצל! הרצל!
אתה מכיר את זה? זה פריים, ברור, זה קלאסיקה. אני לא מכירה את זה. זה קלאסיקה, זה קלאסיקה. אווירה לי רצח. היה לפני זה כמה שנים. טוב, אמרת קודם 69, אז בואו ניגש לזה. יש לכם את הקליפ Unexperience. יש לנו אותו. מי הזוג שם? זה רפאל עשה, לא? ראית איך אתה קרוב, אתה רחוק חצי מטר מהמיקרופון וזה אותו ווליום? ועדיין נשמע מדהים. מטורף. חזק רצח. נראה לי ששמענו צפצופים מאחורה, זה בטח מהמיקרופון שלך נכנס. אתם שמעתם לפעמים צפצופים מהרחוב? כן, שמעתי. כן, היה קצת. אז רגע, אז הקליפ הזה. זה רפאל עשה, נכון? רפאל קאג'יזון המלך. מה? קדיש זון. הזוג הזה שמזדיין שם, כאילו, מה, what the fuck, הם יודעים את זה? יש זוגות שמזדיינים. כן, הם יודעים שהם מצולמים, או שפשוט כזה... ברור, הם כאילו... הסכימו. הם לא סתם זוג אקראי שהזדיין לפי הקצב. לא, הם being staged. לא, כי אי אפשר, זה לפי הקצב. אוי, אוי, אוי. לא, רגע, למה אתה מופתע? לא, אני באמת, לפעמים אנשים חושבים שזה, שבמקרה הוא תפס שם אנשים מזדיינים. שמע, זה מרחוק רצח. אבל הוא שם אותם שם שיעשו את זה. לא מזהים את הפנים, אז אתה אומר, טוב, ואף אחד לא יודע. אני יודע מזה. זה בישראל צולם גם. בטח. מי זה? לא, לא, אסור להגיד. ספר לך אחר כך. אוקיי, כן, לא להקלטה. יפה. אבל אחלה קליפ, ממש. מה עוד? הכנתם עוד איזה סיפורים? הופעות? מגיינום? היה לנו את ההופעות הטובות. על מה עוד דיברנו? לא, לא מסברים על הופעות טובות. לא הופעות טובות, לא. הכל היה גרוע, כאילו. או, מה, נעשה איזה זה? נצא להופעה טובה, אתם אומרים? לא, לא חייבים בכלל. לא, לא. משעמם. פעם ניגענו והיה מה זה כיף. כן, זהו, זה כזה, זהו. היה מדהים, היה מעולה, וואו, היה וייב. תשמע, אתה לא מאמין, היה פשוט אחלה. אין מה זה, אין בשר. עוד הופעה גרועה? בטוח יש. כן. כי אתם יודעים שאילה רוח וקוסטה קפלן היו פה, וואי, חבל שלא הזנתי את זה לפני. ברוסיה, הם דיברו על רוסיה? נכון. כן, הם אמרו, ואז הם הזכירו אתכם, אתם יכולים להביא את בטרין טריו. אז אולי זה הקשור לרוסיה. וואי, היה איתם צחוקים ברוסיה. כן, אוקיי. חבל על הזמן. נו, אז יאללה. עם אילה וקוסטה, אני מתה עליהם ברמות. כל פעם שאני רואה אותם, אני כאילו... נכון, היה שם בונד. אני לא אומרת להם, אבל אני נורא רוצה שהם יהיו חברים שלי. לפעמים אני אומרת להם, תבואו אולי לארוחת ערב, אני אכין לכם ארוחת ערב, ונעשה קוקה ומה שאתם אוהבים. אבל הם אף פעם לא באים. לא לחוד ולא בנפרד. זה לא בסדר. היה שם בונד רציני באמת. לא לחוד ולא בנפרד. עם הדיאל המלך. יפה. הדיאל המלך. נכון, הדיאל המלך. הדיאל זה הסאונדמן. לא, הדיאל מנגן טופים. טוף, מכה בטוף. וואי, הצחוקים ברוסיה. וגם, וואי, זה היה... שדדו אותי שם. אתה זוכר את זה? בדיוק סיפרתי את זה, בדיוק סיפרתי את זה. כן, כנראה זה מה שהם סיפרו. הם סיפרו. מה היה? היינו, קודם כל היינו ברוסיה, והיה שם... צוות בקליין שלא... אבל לפני זה 3 שעות היינו בנמל תעופה. הגענו לרוסיה, שמו אותנו באזור אזור סגור שאסור לצאת ממנו ל3 שעות עם עוד כמה אנשים חשודים. פשוט פשוט נחתנו ברוסיה להופעה הזאת, ופשוט they detained us for like 3 or 4 hours. אביזות אומן לא היו להם פרורות או משהו. אסור להשתין, אסור לשתות, אסור כלום, כאילו. פשוט שמו אותנו באיזה אזור תחום כזה של, אתה יודע, של אסירים, לא יודע. כן, כן, היה לי את זה גם חוויה כזאת. איפה? פילדלפיה. באמריקה? והעיפו אותי חזרה לישראל גם. אוי לא. מה, מאיזה סיבה? מהסיבה שבאתי לעבוד שם בעגלות, והם די עלו על זה. אוקיי, אז אנחנו היינו חוקיים. כן. בדיוק, זה כזה וייב. כן, כן. התייחסו אלינו כאלה לא חוקיים. לא חוקיים, עם אנשים כזה. קבוצה, כן, עם עוד אנשים לא חוקיים. כן. קבוצה גדולה, כאילו, 3-4 שעות, אנחנו שם, אנחנו כאילו, oh my god, זה לא יאומן, כאילו. יובי שם חטף הקלסטרופוביה של החיים. אני מתישהו אמרתי להם, הטיסה הבאה, אני חזרה בתל אביב, תודה רבה, שלום. הוא כבר קבע טיסה חזרה. מהאזור הזה. איכשהו, אבל בסוף נרגעת, והמשכנו. נראה לי זה היה בדיוק גם, כאילו עוד 50 שעה, זה היה ממש לא, זה בדיוק היה לתפר של טוב, זה עדיין בסדר, כאילו המנהל הרגיע אותנו, בואו תתקדמו. נראה לי באותו יום הייתה הופעה, נסענו ל... אולי יום אחרי. ואז הגענו לסאונדצ'ק. וטטרן היו איתנו. טטרן היו איתנו, נכון. טטרן. תמוז, חמוד שיחיה, וואלה, בן זוגי שיחיה.
כפרה עליו. כפרה עליו. באים לסאונדשק, הבקליין, כאילו כל הצוות בקליין, לא יודע מה לעשות, כאילו לא, פשוט עומדים שם. עכשיו, עשינו גיגים בהודו, בסין, במקומות כאילו שבורים. אקסטרה. פסטיבל בגרמניה. שבורים למדי, כן. ואנשים... בסדר, בסדר. אנשים טייט, כאילו. וברוסיה פשוט היו בכאילו, הם לא חיברו קבל בחיים, הם לא ידעו. הם היו באיזה מין בלק, כאילו, לא... עכשיו, היינו עם ירון שראל שם, והוא מנסה לתפעל אותם. אתם מכירים את ירון שראל, הסאונדמן? הוא מנסה לתפעל אותם, והם כאילו, והוא אומר לי, אני לא יודע מה לעשות, הם לא יודעים כאילו מה לעשות. לדעתי היה הסאונדשק, איחרו אותנו בשלוש שעות, כאילו זה פסטיבל, אז היה הילה רוח, טאטרן, בטרינג טריו ולירז צ'רחי. אוקיי. והסאונדשק... במוזיאון היהודי. במוזיאון היהודי, באמת. והסאונדשק, נגיד, היה אמור שהלהקה הראשונה מתחילה באחת, אז דחו את כולם בשתיים. כן, שלוש, ארבע. נגיד, דחו אותם לשתיים, ובעצם התחילו בארבע. אז בעצם כאילו... הכל נדחה בטירוף. אחרי שהיינו ארבע שעות בשדה, מגיעים, אף אחד לא יודע כלום, לא מבינים, כאילו, לא מדברים אנגלית, לא יודעים לחבר כלום. כן, ויום לפני זה קרן לוקחת מונית. לא, אז לא, זה בסוף, בסוף. זה בסוף? לא. לא? לא משנה כל כך. אני זוכר, מה... אני זוכר את זה לפני. אתה רוצה שאני אספר קודם את זה? זה היה, כי זה היה לפני. את הקודם את שלי? אוקיי. אני לוקחת מונית. אומרים לנו לא לקחת מוניות מהרחוב. אומרים לנו לא לקחת מוניות מהרחוב, אלא רק לדבר עם האשת קשר שיש לנו שם. זה, לא? אנחנו כן. לוקחים, עולים על זה מונית, הייתי צריכה... לא משנה, הייתי צריכה משהו, הייתי נסעתי לזה מקום, חזרתי, רצינו לחזור למלון שלנו, לקחנו מונית, אני ותמוז, שיחיה, וואלה, בן זוגי, שיחיה, מואה. לוקחים ביחד מונית, עולים על איזה מונית שחורה, והוא אומר, הנה, זה התעריף, מצביע לי על איזה שלט, מאחורה של האוטו, אני מסתכלת, כזה, אוקיי, סבבה, לא מבינה כל כך מה כתוב שם, אבל סבבה. נוסעים, הוא מוריד אותם במלון, הוא אומר לנו, אוקיי, 19,000. רובל? רובל. כמה זה בשקלים? הרבה. הרבה יותר מדי. Lots of shekels. תשובה איפה. הרבה יותר מדי. Lots of shekels, אוקיי. וכזה. קיבלת את זה חזרה מתישהו? לא, זה... וואלה, זה עבוד. כל היה שם, יצאנו... אנחנו כזה... מה? 19,000. Give it now. אז כזה, אני כזה, לא, זה לא תקין, והוא כזה, תמוז מנסה לצאת, הוא נועל את הדלת, מתקדם קצת, no, wait, מתקדם, האווירה נהיית מתוחה באוטו, הדלתות נעולות, הוא כאילו, 19,000! מתחיל כאילו, זה, מוציא את ה, כאילו אנחנו, כאילו היה אווירה של אלימות שם, ואנחנו כאילו, לא היינו כל כך על זה, כאילו ניסיתי לחפש, מה? כמה זה? בשקל, כאילו. ונלחצנו ושילמנו לו את הכסף הזה. יו. תודה. תודה, תמר. תודה, תמר. נראה לי זה היה יותר אז. היה שם איזו אווירה של כאילו... אוקיי, תמר. היא לא מוקלטת, אוקיי, תמר, אז ראה לנו. זה 1,000 שקלים. תודה. כן, נסיעה של 5 דקות בתוך מוסקבה. לא, משהו, כאילו הרגשנו שאנחנו בסכנה, משהו היה שם לא תקין, ופשוט שילמנו לו את הכסף הזה, או שבאמת פשוט היינו טמבלים, כאילו, ולא רצינו לריב, לא קלטנו כמה זה עולה, הכל ביחד. כן. פשוט שילם, כאילו, עברתי את האשראי שלי, יצאנו מהאוטו וכזה... היה לי שיט בבגאז', לקחתי את השיט מהבגאז', כאילו גם... לפחות את זה לא לקחה. נכון, לא יודעת, ואנחנו כזה, מה קרה פה? Oh my God. ומיד התקשרנו למשטרה, אבל הרגשנו כל כך חרה עם עצמנו, כאילו שמה, איך כאילו, אתה יודע, מהלחץ הרגשתי, לא, זה היה ממש טראומטי. לא התכוונתי לספר על זה, אבל הנה, בשבילך. למה, דיברנו על זה בדרך, אמרנו על הסיפור. לא, גם מילה רוח הזכירה, אמרנו. וואי, כל כך התביישתי, כי כאילו משהו בסיטואציה, כל כך נלחצתי ו... כאילו לא הייתי...
כן, כאילו, שנינו קפאנו. טוב, זה מפחיד, זה חוויה, פאקינג המדינה זרה. זה נהג רוסי קשוח. רוסי קשוח, רושי. מה, הייתה לי רושי? קיצר, כן, ואז הגענו לסאונדשק, דן מיו מטטרן המתופף נפל בין הקוליסות של הבמה. היה שפשוט חור בבמה. כאילו חור בבמה. ואז לפני ההופעה... נפקת ביצים על הזה. משהו קשה, נפל. ואז לפני ההופעה שלי, כמעט ביטלו את ההופעה שלי רז, כי לא היה להם זמן לסאונדשק. לא היה להם זמן, כי הם הכל נדחה בגלל הסאונדשק וזה וזה. אז כמעט ביטלו את ההופעה שלה, בסוף קיצרו את כל ההופעות. וביטלו שם איזה להקה רוסית שהייתה אמורה לנגן גם או משהו. ואז לפני ההופעה שלנו, החבר'ה באים להרכיב את הסטנד קלידים שלי, שהוא כבד. וגם היה לי שם בעיות עם הבקליין, הביאו לי את הציוד הלא נכון, ורבתי איתם, ועד סוף דני עבר הדני עזרה לי עם הקליד שלה או משהו. קצת, היה שם בלגן מסוים. מטורף, אבל בסוף, הם באים, שני אנשים באים לחבר את הסטנד קלידים הכפול, והם מחברים את זה, וזה פשוט נופל. הקלידים נופלים אחד על השני, ואחד הטכנאים, זה נופל לו על היד ופוצע לו את היד, אז יש דם גם על הקלידים האלה. והיד שלו נמחצת בין הקלידים. וזה מול 2,000 איש, כאילו, שבקהל שם עומדים בה, מסתכלים. והוא היחידי שמדבר אנגלית, כאילו, הוא חייב להמשיך לדפקד, הוא המשיך לדפקד עם... נכון, אז הם חפשו לו את זה, והוא המשיך, הוא היחידי, וכולם עומדים סביבו לא מבינים מילה ולא יודעים מה לעשות, והוא פשוט עם היד מדממת ממשיך לעבור. אבל מה שיפה זה שההופעה עצמה הייתה כיפית. אחרי הכל, אבל... בדיוק, בדיוק, בדיוק. אחרי הכל, הכל, וגם ירון שראל, הסאונדמן שם מזיע. הוא מזיע, וואי, הוא עבד קשה, ירון. כן, הוא עשה שם את כל הארבע הופעות. תמיד הסאונדמנים. כל ההופעות הוא עושה. אבל בסוף איכשהו ההופעה עצמה הייתה כיפית, באמת? אז... אז איזה אחלה. אז בסדר, כל הכבוד, אנחנו גם בעד זה. בדיוק, בדיוק. כל בסדר. ואז השטן הגיע ונתן לי סטירה. השטן הגיע וזיין את כולם בתחת. מי, מי, מי? השטן, השטן הגיע וזיין את כולם בתחת. לוציפר. 666. המתוק. יא. טוב, אנחנו, יש לנו גם בפייסבוק קבוצה שנקראת הופעה מהגיהנום, ה-Backstage, שכל מי שמאזין יכול להצטרף אליה ולקבל תוכן בלעדי ולשאול שאלות את האומנים. אז יש שתי שאלות, אני חושב, שכתבו. רגע, אני אכנס לזה. ואז גם נעשה משחק שאלות מהירות כזה. לתוך המיקרופון. נתתי. נתת. טוב, מקסימום נערוך את זה, נחזק את זה אחר כך, אין בעיה. הכל אפשר לעשות במיקס. אוקיי, אז בואו נראה ככה. יאיר צוקרמן שואל, אלן, איך נוצר החיבור של בטרין פלוס אמיר ברסלר? פגשנו אותו ביערות מנשה ב-2013 או 12 אולי. אוקיי. הוא ניגן את הדואט המופרע שלהם עם הוד מושונוב, קראו לזה באמת. אה, באמת, מכיר. אז זה היה אמיר ברסלר והוד מושונוב, ואנחנו, הם ניגנו לפנינו ממש לדעתי על אותה במה, במה הגדולה, ובדיוק דיברנו על זה שזו ההופעה הראשונה של אח שלי נומוק. כן, שאת זה גם גיליתם, זה מגניב, כן, ממסוק. זה ההופעה הראשונה שלו אי פעם. הוא היום ניגן כבר עשרות אלפי הופעות. אביב גפן. כן, הוא עם אביב. כן, הוא עם אביב עכשיו. ברסי היה לו בעיה באבלטון, ואני ובנו, וגם קרן, אנחנו ממש טובים באבלטון. אז הוא כזה הסתובב לחוץ. אני לא זוכרת את זה. לא זוכרת את זה? הוא מסתובב לחוץ לפני ההופעה. יש לי בעיה באבלטון, יש לי בעיה באבלטון. אני לא בדיוק זוכר מה הייתה הבעיה, משהו עם הכרטיס קול או זה, אבל אני ובנו ישבנו איתו שנייה ו... והראינו לו את זה. ואני לא הכרתי אותו, אבל מסתבר ש... כאילו, בנו הכיר אותו, כי ברסלר כבר אז היה כנראה אגדה חיה. אוקיי. ו... אז... אז נהיינו חברים, כאילו, הכרנו שם, ואז היינו, כמה ימים אחרי זה, מצאנו את עצמנו כולנו במועדון האזור, ואז אמרנו, חייבים לעשות משהו ביחד. ואז עשינו משהו ביחד, ועשינו להקה שקוראים לה LBT. בטח. כן. משהו כיפי ממש, באמת, לא הייתה הופעה כבר איזה שנתיים או משהו, אבל כל פעם שמופיעים זה נורא כיף, וזה מלא אנשים על הבמה, וכולם פשוט באים לעשות כיף. עם מש ויודקו ומו ואקו וספי ונומוק ואלבלק ותמוז. סולמון קיה שם. אולסטארס. כן, כן, זה הרכב של החיים, ועשינו מלא מלא מוזיקה
באולפן, גם שלי וגם של בנו, שהיה אז בקיצ'ה בפלורנטין. אבל ברסלר הצטרף לא מזמן, נכון? זה, אתה שאלת כן, איך הכרנו לא, את ההצטרפות, ההצטרפות של ברסי הייתה בעקבות תקופה ארוכה שהייתה תחושה בחזרות ש... כאילו, מה זה תחושה? ליובי נמאס לתפעל את המחשב, ולכולנו נמאס מהסאונד של המחשב, שהוא פשוט בלופ אינסופי, כן. והיה איזה צורך באיזה... משהו חי. משהו חי, והיינו כזה, מה, אנחנו נגנים ב-LBT עם ברסי, וזה כזה נשמע כל כך טוב, כל כך כיף נגן כן. איתו, אז אולי אפשר לעשות איזה שינוי מהפכני כזה בהרכב. וכשעברנו את המחסום הראשוני של רגע, ואנחנו טריו, שיט, אבל אנחנו טריו, מה נעשה? אז פשוט שחררנו את ההתנגדות, והיינו כזה, טוב, יאללה, פאקינג. כן, ולא הסתכלנו אחורה, לא עשינו הופעות עם מחשב כבר שנים, למזלי. מתי הוא הצטרף? שמית? 2018. 2017. חשבתי זה יותר טרי. איזה קטע. כאילו, כי... היה לנו רק סינגל אחד שיצא, רשמית איתו, ואז היה קורונה, לא היו הרבה הופעות. 2019 כבר התחילה קורונה, אז בעצם זה סבבה שנים. אה, 2020, אוקיי. תני לנו את 2019. אז כן, זה החיבור באטרינג ברסלר, מ-LBT לבאטרינג באמת. אוקיי. עכשיו אתם באטרינג טריו פלוס וואן. פלוס וואן. פלוס וואן. טוב, ליאורה לנזמן שואלת, אני מאוד אוהב אותה, והיא חברה טובה, והיא גם מוכשרת. איך אני משיגה את רו-טייפס? איך היא מוכתמת בלייבל? זה את מתכוונת? לא יודע, אולי תפרט באמת אם אני עכשיו אומר צעיר. פשוט שולחים לקונטקט את rotapesrecords.com. זה בדיוק מה שאמרתי לה, שהם יענו. מקבלים הרבה דברים, ופשוט בדרך כלל עובדים עם אנשים שאנחנו מכירים קצת, אז זה כזה, זה יוצא, אבל... פתאום מגיע דמו, ואנחנו נורא אוהבים אותו ועובדים איתו, אז... זה באמת, האומנים שמוכתמים אצלכם, זה כבר יותר אומנים שאתם כבר שמתם עליהם עין, שאתם מכירים וזה. זה ממש אפילו קודם כל מכירים. כן, שאתם כבר חלק מהג'מאה כזה. כן, או שבאמת, כאילו, כן, זה איכשהו יצא ככה, שזה פשוט... נראה לי זה מאוד טבעי. כן, מאוד טבעי בדיוק. איזה אומן, נגיד, שמוכתם עכשיו, שהוא פשוט שלח מייל ביום בהיר, לא הכרתם אותו בכלל? אין כזה. כרגע עדיין אין כזה, אבל בדיוק קיבלנו איזה דמו, אני לא אגיד של מי, אבל ואהבנו. נכון, ממש אהבנו. כן, ואנחנו לא מכירים. ואנחנו מכירים זה. האמת שהבן אדם היחידי שקיבלנו באמת אלפי אימיילים כאלה. כן. והבן אדם היחידי... עשרות לפחות. לפחות איזה שש. לפחות, כאילו, כמה הכי מורידה. נראה לי איזה שלוש, ארבע, ואחד... לפחות עשרות, כן? ואחד מה... אחד מה... את לא מסתכלת על זה בכלל. אני מסתכלת... יובי, אני... את עשרות... לא, לא. ואחד, הבן אדם היחידי שכתבנו לו, איי, זה יפה, דבר איתנו, לא חזר אליו. לא חזר. די, אין, סיפור. אבל אגב, אני... אתה חגיע לו, הסיפור. לפי דעתי לא שלחנו, רק חשבנו... לא, הסתכלתי, שלחנו, הראיתי לה את זה אפילו. בדיוק פגשתי אותה ואמרתי לה, את יודעת שענינו לך על המייל? פגשת אותה? כאילו, הרבה זמן אחרי או... עכשיו, כן, זה די הרבה זמן אחרי, זה בטח היה לפני איזה 4-5 שנים, כי זה גם... יו, ומה היא אמרה? אני ממש זוכר את זה, כי... כי אהבנו, זה פעם ראשונה שכזה מישהו שאנחנו לא מכירים, שאנחנו כזה, טוב, יאללה, זה... אשכרה. ומה היא אמרה שפגשת אותה? היא לא ראתה את זה שענינו. היא לא ידעה על זה. יואו, והיא הרגיש אחרה, כאילו, איך היא הגיבה? לא יודע, אולי הפוך, זה יחמילה, נראה לי. לא, אבל על הפספוס, כאילו, פאקינג. אבל תביא, זה אמביוולנטי, כי צד אחד יחמילה, צד שני, יאללה, זה פספוס, אבל זה גם יחמילה. כן. אבל זה גם פספוס, אבל זה גם יחמילה. אתה רואה את הבלבל, אתה רואה את הבלבל, אתה מבלבל אותי כל היום. וואי, מזל שלא ישנתי לפני, בכלל לא הייתי פה. אני לא מעשן כבר איזה רגע, בגלל זה אני מצליח לדבר. כשהוא מעשן הוא, כן, אתה לא מבין, כאילו, קיבלת יובי... אחד. זה אחד שלו, אוקיי. שרפ, שרפ. מצליח לדבר. טוב, לדעת. שרפ טיווי. טוב, עכשיו אנחנו נשחק במשחק שאלות מהירות, שגם סלגניק תרם פה שאלה. אני שואל, עונים טק טק טק, מה שעולה. טק טק טק. טק, טק, טק. פח, פח, פח. טיק טוק. ככה. לבלות ברישיקש עם הביטלס, או לצאת לטור עולמי עם אנדרסון פק? שתיים. רישיקש. רישיקש? שתיים. באנדרסון פק, כן. אוקיי. אתה רוצה לשכב איתו, לדעת. הוא גמד, בדיוק הייתי... מעולה, אני אוהבת גמדים. כמו ראש הממשלה שלנו. העיר בעולם שאתם הכי אוהבים לנגן בה? טוקיו. טוקיו. יאללה, טוקיו. גם את? חד משמעית. תל אביב. תל אביב.
אבל בעולם, טוב, תל אביב גם חלק מהעולם, נכון, אנחנו גם פה. מה, תמר, יש הרבה הפסקות היום עם המצלמה? מה קורה? לא, הכל בסדר, אנחנו נכניס את זה, אנחנו כבר בסוף הפרק, הרוב הלכו. אפשר לעשות שכונה עכשיו. טיול באמסטרדם בלי לעשן, או טיול בברלין בלי לשתות? א'. לא, התשובה היא לא. לא? א'. אני כבר לא מעשנת, אז אין לי בעיה להיות באמסטרדם. באמת? שניכם לא מעשנים? וויד? אני וויד בעצמי. יובי לא מעשן חודש, אני לא מעשן... לא, חודשיים. 10 שנים, משהו כזה. די! יאה, מן. אבל סמים אחרים. נדבר על זה פעם אחת. כן, בפודקאסט הבא. אוקיי. החמאה הטעימה ביותר שאכלתם. חמאה. זה מזוהה איתכם. בוטר. וואי, הייתי אותך, תענו על זה מהר, ברור. אה, הבוטרינג גם קורי. יש כזו חמאה, בוטרינג? בוטרינג זה לחם עגול מלא בחמאה גרמני כזה. בגלל זה קוראים לנו בוטרינג. בוטרינג ist eine Brot... בגרמניה קוראים לכם בוטר? mit ein bisschen Butter. Ja. קרן גרמניה. von die... Franklerstraße 66... Und Oranienstraße. Ah, Oranienstraße, ja, ja, ja. Ecke... Ja, ja, richtig. Lukauerstraße. Lukauerstraße, die... Kreuzberg 66... Das Buttering, ja. Mein Name ist Ori. Ja, dein Name ist Ori? Ja, ja. Ich liebe dich, ja. יש לי בדיש. אני באמת, אני גם בעל דרכון. נשבע לך? אני בעל דרכון. שיערס פה, עוברים לשם. אוקיי, טוב. העשור המוזיקלי הכי פורה בעיניכם. 1840. 50. נו, מה? עשור ה-50. שנות ה-50? לא יודעת. נו. הכי פורה? באמת? הכי פורה, הכי... מתי נגמר עשור? 90s? ה-90s. אני גם חזקה ב-90s. אתם יכולים להגיד גם מ-67 עד 77, אם בא לכם. אני מתה על ה-90s. אנדרסון פאק. רוצים לשכב עם אנדרסון פאק. רוצה לשכב, אני גם רוצה לשכב עם אנדרסון. נהב גמדים. אוקיי, אוקיי. גמדות, גמדות. טוב, אז... אני אוהב גמדים. יש איזה הופעות קרובות שאתם רוצים ככה לספר? כן, יש 20 לאוגוסט בברבי, פאקינג השקה. יש ברבי? יוגי, ועם אבישי כהן בחצוצרה, ועם יוגי, ועם אבישי כהן בחצוצרה, ועם ברסי על הדופים, ועם יובי על הקלידים, ועם קרן על השירה, ועם בנו על הבאס, ועם אסף שי על ה... וליאור מיטל. וליאור מיטל, התאורה. ניים דרופי, ניים דרופי, ניים דרופי. כן, בברבי, ודורון אולי. בייקליינר ודורון, ושאול, ויואל על המרץ', ויואל על המרץ'. וכרמל, כרמל תהיה. כרמל על הווייבס, וקטעה. ופומקי, כן, יהיה. מתי זה קורה? זה ב-20 לאוגוסט. 20 פאקינג אוגוסט. 21 לאוגוסט. אוטוטוטוטו. ואנחנו אוהבים לגן בברבי. כיף לגן בברבי. אין על הברבי. שמחים לגן בברבי. שמחים. ברבי זה כיף. שמחים לגן בברבי. מקווים שהוא לא יהיה. חוץ מזה הכל טוב. שרק 2. הפנקיסט מה... הפנקיסט מלייפציג, בדיוק. וכרמלה של הרצל. פתאום נביא את שניהם כזה ביחד, נעמיד אותם מול קרן. האנשים שצורכים עליי בבית. זה לחפתה. הזמנו את ההוא שרוצה סמוד אופרייטור. כן, זה היה הקונספט של הפרק הזה. כאילו, כל פעם אנשים מוזרים ביותר, מתחפים להופעות של בטרין טריו. ההופעה הגרועה זה אנשים מוזרים. כן, אנשים מהגיהנום. אז ברבי, 20 לאוגוסט, ברבי ב-20 לאוגוסט. 20 לאוגוסט. סופר כיף. פאקינג דבור. גם אבישי מתארח, הוא מנגן נורא יפה מהלב. אז זה החצוצרן, אבישי? הוא חצוצרן. כהן, כן. הוא חצוצרן. The Jazz Man. ויוגי הוא גם האמת שר מהלב. פרק 63? ממש. היי, צער לי על המיקרופון פה. מאוד שמח שהם שניהם באים. יש. כן, אז יאללה, לכו לברבי 20 לאוגוסט. וזהו, חברים, קרן ויובי, היה מאוד כיף. תודה, אורי, תודה לך, יש. תודה שהזמנת אותם. וגם לבנו ואמיר שלא פה. שלא פה בלב, יותר בלב. אתה בפאקינג לב. או, יס. וזהו, חברים, אנחנו היינו הופעה מהגיהנום. אנחנו כמובן בכל פלטפורמות הסטרימינג, ואם אתם רוצים גם לראות אותנו ואת האולפן היפה ג'ניס, אז כל הפרקים ביוטיוב, בערוץ שלי, אורי רונן באנגלית. וזהו, בואו לאינסטגרם, בואו לפייסבוק, בואו לכל המקומות, בלבלבלבלבלבלב, בקרוב גם נעשה לייב חדש, אז תהיו בעניינים. וזהו, יאללה, שיהיה אחלה יום, אחלה ערב. תודה רבה. אחלה קיץ. ביי ביי. Thank you.